מעלה אדומים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, כל השיעור הזה, כולכם יודעים למה הגעתם, לא בשבילי. הגעתם בשביל כבודו ובשביל נשמתו הקדושה והתאורה של עמית בן הילה, שכל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתו, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, ברשות אבא, שמעון, ברשות המשפחה היקרה, ברשות הקהל המתוק במעלה אדומים, שכמה כיף לראות אתכם ככה, בן פורת יוסף, שתמיד ניפגש בתורה, בשמחות ובבשורות טובות, אמן. תראו, חשבתי הרבה, הכנתי שני שיעורים שונים, הכנתי שיעור על אמונה, שיעור על כיבוד הורים, והכנתי שיעור גם על חידושים. אני אומר לכם את האמת, את שלושתם אני בא לי לדרוש כאן, אבל לא יודע מה את השם, השם רוצה, שנדרוש קצת חידושים. למה? תראו, כשנשמה עולה לשמיים, הדבר הכי גדול בשביל הנשמה, רז המתוק שלי, בוא תקשיב, הדבר הכי גבוה בשביל הנשמה, שתדעו את זה כולם, אין דבר יותר גבוה לנשמה מלחדש למענה חידושים. למה? הנשמה לפני שירדה לעולם, ירדה ממקום מאוד מאוד גבוה, לבוא לעשות את תיקונה. אחרי שהייתה פה בעולם העשייה, עשתה את המעשים שעשתה, יש שיגידו תקנה, ויש שיגידו שהחריבה, ויש שיגידו שלא תקנה. זאת אומרת שהנשמה יורדת מלמעלה, בל תקן, אחרי שהיא עוזבת כאן, יש לה כמה אפשרויות. אפשרות אחת, תקנה. אפשרות שנייה, לא עשתה מאומה, לא הספיקה לתקן. אפשרות שלישית, החריבה את אשר באה לתקן. וגם משלושתם יש עוד ענפים רבים, אבל זה לא שיעור קבלה, לא אדרוש לכם עומקים פה. אבל מה כתוב? חדש ימינו כקדם. מה זה חדש ימינו כקדם? אבא, בוא, אני רוצה שתחדש אותי כמו הימים הקודמים שלי, שבהם הייתי טהור, שבהם הייתי נקי. תינוק בא לעולם, בא לעולם טהור. תינוק בא לעולם, בא לעולם נקי. כן, שוטפים אותו, מנקים אותו. ילד טהור, אין לו חטאים, אין לו אבונות. הוא בתחילת התיקון שלו, טהור. אחר כך הוא אמור לתקן את החטאים שלו, ואם חס שלום בדרך הוא עוד עושה אבונות, הוא אמור לתקן גם את החטאים הקודמים וגם את האבונות של הגלגול הזה. אז אומרים רבותינו, איך אני יכול להטיב עם הנשמה שעזבה כאן? בין עשתה את התיקון או לא עשתה את התיקון, בין החריבה, בין לא עשתה שום דבר מאומה. איך אני יכול לעזור לנשמה? אומרת הגמרא, איך מסמכים אדם חי? קונים לו דברים חדשים. על חדש מה מברכים? שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. תאר לך שעכשיו הנשמה, גם היא יכולה לברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מה התנאי? שהיא חדשה דנדשה. לכן אומר הזוהר הקדוש, אם אתה רוצה להטיב עם הנשמה, שמעון, מה תעשה למענו? אם תקנה לבן שלך בגדים, מה שהיית קונה לו כל החיים, או אם הוא היה בחיים, הוא היה שמח. אתה יכול להביא לו בגדים, זה לא יעזור. אם תביא לו עכשיו איזה מנה טעימה עם טבלון חדש, פעם שהוא היה חי פה, זה היה משמח אותו. היום זה לא יעזור. מה יעזור? תורה, מצוות ומעשים טובים, רק הם מטיבים עם האדם לאחר לכתו מן העולם הזה. אבל עכשיו שאנחנו כאן, איך מטיבים איתו ביותר, אומר הזוהר, מחדשים למענו חידושים. אז את השיעור הזה נקדיש כולנו כמשפחה בלב אחד למען הבן שלך. שכל חידוש וחידוש שנגיד כאן, כל דבר תורה שנגיד שזה, כל מי שזה ישמע לו חידוש היום, מה שאני אומר, זה לא חידוש בשבילי, כי למדתי את זה. שלמדתי זה גם לי היה חידוש. אבל כל אחד ואחד שישב כאן, וזה יהיה חידוש בשבילו, זה יהיה ישירות לעילוי נשמת הבן שלך. עד כדי כך אומרת הגמרא הקדושה, אומר הזוהר, חדש ימינו כקדם, שאם יש פה אחד ששמע חידוש וזה העיר אותו וערער לו, עשה לו ערעור תשובה, כל הזכות של התשובה והערעור והתורה וזיכוי הרבים שייך לבן שלך. מי נתן את זה? כל מי שאחראי לשיעור הזה. חבר'ה, כן, שיעור חידושי תורה, אני הולך ליהנות איתכם מהשיעור, שיעור מתוק, ואני מקווה שכולנו נצא מכאן מחוזקים. אז בואו נתחיל, בעזרת השם. בתורה שלנו הקדושה כתוב שהקדוש ברוך הוא קורא למשה רבנו לעלות להר, הולך לדבר איתו.
לפני שהוא מגיע אליו, ושהוא מגיע אליו, אומר לו, למשה, אומר לו, משה, של נעליך מעל רגליך. פשט הפסוק, תוריד נעליים, תחלוץ את נעליך. המוסלמים עד היום חולצים נעליים לפני תפילה. ואנחנו יודעים שבמקומות הקדושים צריך לחלוץ נעליים. שולחן ערוך מביא על זה, אני לא בא לדבר עכשיו על שיעור הלכה. אבל פשט הפסוק, תוריד נעליים. קצת לעומק, מה הכוונה? שאל נעליך, שאל מלשון תוריד. נעליך מלשון הנעילות שלך, התסביכים, מה שאתה נעול, שאתה עקשן. מעל רגליך, מעל ההרגלים שלך. אל תנהל על ההרגלים שלך, צא מההרגלים, תפסיק להיות נעול, די להיות תסביכן, כי אחרת לא תוכל להיות משה רבנו. אי אפשר להגיע לגדולה אם אתה נעול על ההרגלים שלך. זה הפשט קצת עמוק יותר, אבל יש עומק של העומקים של זה. מה זה שאל נעליך מעל רגליך? רבותיי, וזה יסוד גדול של כל היהדות. לכל אחד ואחד, מקטן ועד גדול כאן. יש פה אחד רק שיגיד, אולי החידוש לא בשבילו, יש אחד פה שלא רוצה להיות גדול, לא רוצה לעלות, לא רוצה להתעשר, לא רוצה להיות קדוש, תלמיד חכם, מוצלח, לא רוצה להיות גדול בכיבוד הורים, או להיות אהוב אצל השם, או אהוב אצל בני אדם. יש אחד או אחת כאן שלא רוצים להגיע לגדולה? אומרת הגמרא, כל אדם רוצה להגיע לגדולה, להיות גדול במשהו, שחקן כדורגל רוצה להיות מספר אחד, מאמן רוצה לקחת בסוף אליפות. אני יודע, כל אחד בתחום שלו, בעיסוק שלו, כל מי שלומד תורה רוצה להיות אחד שמזכה את הרבים, מלמד רב. משה רבנו שעולה לקדוש ברוך הוא אומר לו, השם, אני הולך להעלות אותך, משה. אני הולך לעשות אותך מספר אחד. אנשים ידברו עליך, יחלקו עליך, יבזו אותך, יגידו שאתה הולך עם אשת איש. שמעת? אני הולך להרים אותך לגבעים שאתה לא מדמיין, רק יש לי תנאי. של נעליך מעל רגליך. מה הכוונה? אתה הולך להיות ראש עיר. אתה הולך להיות ראש אגף, הפיקוח, המיקוח. אתה הולך להיות בורר, אתה הולך להיות צדיק. משה, אני הולך להגדיל אותך, להרים אותך. תנאי. שאל נעליך מעל רגליך. תוריד נעליים. רוצה למד התורה אותנו, רוצה למד אותנו הקדוש ברוך הוא. שאתה בדרך לעלות, תחלוץ את הנעליים. למה? כי רק כשמורידים נעליים, נזהרים לדרוך על אנשים. אבל אם נשארים נעליים, דורכים על כולם בדרך למעלה. אם אתה עולה למעלה, משה, עם נעליים וסוליה, ואתה מתכוון לדרוך על כולם, אני אפיל אותך ויוריד אותך. אבל אם אתה בדרך למעלה, תוריד נעליים, ותתחיל לבדוק על מי אני דורך, איפה אני הולך, למי אני מחיב, איפה אני יכול לפגוע, אני אשאיר אותך למעלה, משה. לכן אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שאל נעליך מעל רגליך. אל תדרך על אף אחד שאתה עולה למעלה. אל תגיע לגדולה ובדרך תמחץ ותרמוס ותדרוס ותדרך על אנשים. כי אחרת אני אחזיר לך שעוד ידרכו עליך. כי כל העולם הזה בנוי על מידה כנגד מידה. אתה תצער, יצערו אותך. אתה תוריד, יורידו אותך. מי שעבר פה את גיל 70, ויש פה אנשים שקצת עברו, יודע שבחיים, לא יודע, פעם אמרו לי, מה אתה אומר? איך העולם? עגול, שטוח, אמרתי, תראו, אני לא יודע, עגול, שטוח, אני יודע דבר אחד. העולם גלגל. העולם מעוגל. מה שתעשה היום יחזור לך מחר. תזכרו את זה. זה, בעזרת השם שלמדנו, מה זה שאל נעליך מעל רגליך. הלאה. גמרא, תורה, מקום שני, חידוש שני. אנחנו יודעים שיש מעלות לצדקה, הבאנו את זה מקו הישר, הבאנו את זה מאוד ועוד ספרים, הבאנו מקורות רבים בשיעורים שלי, גם באור יהודה לאחרונה. ואנחנו יודעים שצדקה מכילה ארבעה אופנים. ארבעה דרכים. מה הדרך הראשונה שבודקים את הצדקה? מאיזה כסף נתתי? זאת אומרת, מאיזה כסף אני נותן? איך הרווחתי אותו? בריבית? מכרתי סמים? מה עשיתי? עבדתי קשה, עמלתי עליו קשה? מה, איך? מאיזה כסף הוצאתי את המצווה שלי? זה שלב ראשון בצדקה. שלב שני, למי נתתי? יש הבדל למי אני נותן. אפילו במעלת הצדקה יש הבדל בין אתה נותן ללומד תורה, או לומד תורה ומלמד תורה, שזה הכי גבוה. כי הוא גם מלמד תורה. זה הכי גבוה בצדקה. הכי גבוה במעשרות, מובטח לו שיהיה עשיר גדול, זה מי שנותן למי שלומד ומלמד. מה כתוב מלמד?
שהוא מלמד, ודאי שהוא לומד. הוא לא יכול להביא שיעור בלי שהוא למד בבוקר. זה העבודה שלו. הלאה. אז אמרנו, מאיפה אתה נותן ומי אתה נותן? מה האופן השלישי? כמה אתה נותן? זאת אומרת, כמה אתה נותן זה גם מאוד מאוד חשוב. והאופן הרביעי, איך אתה נותן? יש אחד נותן ליד כולם, כך, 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 כך. ויש אחד עושה מתן בסתר, זה הדרגה הגבוהה ביותר. ככתוב מתן בסתר, יקפה אף. יש אחד נותן בשם, לא בשמו, יעני, פלוני, יש לי פה מאה, פלוני הביא להביא לך, זה לא ממני כפר, אמר לי להביא לך. ויש אחד, ויש אופנים. אבל בואו תראו, אחרי שהבנו את הדרכים האלה, בואו תראו את הגמרא שלא מובנת. רבי יצחק, תקשיב. אומרת הגמרא, נתן לעני סלע, הביא לעני צדקה, ואמר לו, בתנאי שתברך את בני שיחיה. נתן לו צדקה, אבל אמר לו, יש לי תנאי, לך תתפלל לבן שלי, קרא שמיים, תבכה, תלמד תורה, תתפלל, שהבן שלי יאריך ימים. אומרת הגמרא, מי הוא? מה אתם אומרים? יש כמה, רשע, רשע גמור, צדיק, צדיק גמור, בן מהו, מה לדעתכם? בנוני. בנוני, מי אמר בנוני? למה? למה בנוני? כי אמרנו, אם זה היה מתן בסתר, רבא, זה גבוה. אם היה נותן לו את זה, ככה ביישתו ליד כולם, זה נמוך. אומרת הגמרא, אני חוזר על לשון הגמרא, נתן סלע לעני בתנאי שיברך את בנו שיחיה, צדיק גמור, בדרגה הכי גבוהה. ומשהו פה לא מובן לי. איך יכול להיות שהוא נתן לו כסף ביד, נתן לו את זה מולו, והוא נקרא צדיק גמור? אומרת הגמרא, נכון, הוא זקוק, אז מה? אבל מקודם אמרנו, אם הוא זקוק, תמצא דרך בסתר לתת לו, שלח שליח לתת לו, לא יודע מה, קח אותו לעבוד דקה, ותן לו על זה 200, יש דרכים. יש הרבה דרכים לעשות צדקה, לא לבייש. פה נתן לו, ביד שלו, ואמר לו, בתנאי שתברך את מי שיחיה. לא רק שנתן לו, גם אמר לו, תנאי. אני נותן לך את זה בתמורה למשהו. נותן לך בתנאי למשהו. והוא נקרא צדיק גמור. לא הבנתי. זה ברכה לילד, בסדר, אז אתה צדיק. אז אתה חסיד. צדיק גמור? אולי גמור? אבל צדיק? יש תשובות מעלה אדומים העיקרים? המקום היחיד בארץ שאין בו אף פעם קליטה. הלאה. כן. הוא זיקה את העני, נכון כפר עליה? זיקה את העני, אבל אמרנו, יש דרגות. יש דרגות. יש דרגות. אני נותן לו בסתר, זו דרגה גבוהה. למה הדרגה של מתן בסתר הכי גבוהה? כי אומר הקדוש ברוך הוא, אם לא קיבלת ממנו תודה, אם הוא אפילו הולך ברחוב ויש לו על הלב, על הלב שלו שונא אותך, הוא גם כועס עליך והוא לא יודע שהוא אכל בשבת בזכותך, הוא לא אמר לך תודה, אני אגיד לך תודה בלבד, עזוב אותך, תודה של בשר ודם לא אוכל, תודה של בורא עולם אוכל ביותר כפר עליך, זה הדרגה הכי גבוהה, שאתה גם לא מחפש כבוד, זה חסד של אמת כמו להלין את המת. הלאה, אז למה הוא צדיק גמור? ממה? תשובה יפה, הכרת הטוב. איך היא שייכת לתשובה של השאלה? את מי הוא לימד? אבל הוא צדיק גמור? הוא גמור, כן. אתם יודעים, אני לא יודע איך ימשיך השיעור הזה, יש לנו פה שעה לפחות ביחד. אבל כשעושים שיעור לילוי נשמת, תדעו את זה, זה חכמי הקבלה אומרים, שעושים שיעור לילוי נשמת לא באים להתבדח, אין מקום להתבדחות. זאת אומרת, זה לא מילה דבדיחותה, אין מקום לבדיחותה. אתה בא לסוכת אבלים, כתוב, לא יהיה צוחק בין הבוכים, לא יהיה שמח בין האבלים, והפוך. אתה בא לחתונה, אל תגיד, אין, החיים נחס, החיים נחס, מסכן, מתחתן, הולך להיגמר, זהו, הלך לו החיים. לא, אל תעשה את זה, עזוב שאתה צודק. אבל אתה בא לחתונה, תשמח, אתה בא לאבלות, תבכה כפרה עליך, אל תהיה שמח בין הבוכים ואל תהיה בוכה בין השמחים. אז איך בשיעור תורה שבקהלת זין בית כתוב, טוב ללכת אל בית האבל מלבית משתה כי זה סוף כל האדם והחי תן אל ליבו,
אחד מהמקומות שנקרא, אתה הולכת אל בית אבל, זה בית המדרש, זה בית אבל, פה אתה מגלה כמה אתה רחוק, כמה אתה חסר, אז זה מצער אותך, אז זה מכניס לך איזה אבלות, שוואי, חשבתי שאני יודע הכל ואני קרוב, כמה גילתי בשיעור שאני רחוק. אז כשאתה בא למקום כזה, צריך לשמוע הרבה מוסר, היום יש לנו פה הרבה מוסר, תוכחה, חידושים, אז איך יכול להיות שאנחנו צוחקים בכל זאת? אז אומר הזוהר, אם בא אדם למקום של אבלות, ונתן דברי מוסר, ובמקום הזה, מהדברי מוסר, היה שחוק ושמחה, למרות שאנחנו נתנו בבום, והפצצנו חזק, והיה שיעור שאין מה, ובכל זאת היה שם צחוק, והייתה שמחה, סימן שהנשמה שבשבילה עשו את השיעור תורה, שמחה ביותר מהשיעור, ויותר מזה, רמז שבחייה הייתה עם שמחת חיים ושמחה אנשים. לא יודע מי זה היה הבן שלך, אבל אם אנשים פה ועוד לא התחלנו את השיעור, ויש פה הרבה שמחה, אתה בטח יודע להגיד שהתורה אמת, כמה זה נכון על הבן שלך. אז גם זה חידוש בתוך חידוש שהבאנו. הלאה, רבותיי. דוד המלך אמר, לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. אם לא התורה שלך, אני אבוד. אמת? וגם במצבים הקשים שלי, אם אין לי את התורה להאמין בך, אני תולה את עצמי. דוד אמר את כל, עבר את כל הניסיונות, איך עבר אותם? תורתך שעשועי. שהשעשוע של, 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 של הילד הוא גן שעשועים. שעשוע של דוד היה התורה, שם אני הכי שמח. קהל קדוש, למה הוא נקרא צדיק גמור, אתם יודעים? אגיד לכם מהתורה, לא ממני. אומרת התורה, תראה איזה צדיק הוא. הוא לא הייתה לו ברירה. הוא היה חייב לתת לו עכשיו, כי הוא ראה שהוא אני. הוא לא רצה לעבור על מה שעבר נחומש גמזו, שעד שפרק את החמור, את מה שהיה לחמור, נפל אותו אחד ומת. הוא לא רצה, שמע שיש שאני, הוא לא רצה להמתין, ישר נתן לו, אז מה עשה? הרי לברך אותך לרפואה ואתה לא חולה, זה לא מוריד. להגיד לעינו נשמת אדם חי, זה לא עושה אותו מת. זה מוסיף לעינו נשמתו. מעלה את הנשמה שלו גם שהוא חי, צריך שיהיה לך נשמה גבוהה. זאת אומרת, שהוא אמר לו, אני אתן לך את הסלע, הבאתי לך את הצדקה בתנאי, שאתה תתפלל ותברך את הבן שלי, ההוא שקיבל, כאילו מה עכשיו הוא מקבל, והוא יודע אני קיבלתי מה, חינם או קיבלתי בתנאי? אז אם זה בתנאי, הוא מנצל אותי, הוא הביא לי את ה-200, אבל הוא מנצל אותי, הוא יודע שאני צדיק, הוא רוצה שאני אתפלל, הוא רוצה שאני אבכה לבן שלו, הוא לא הביא לי סתם ככה כמו איזה גבר, הוא הביא לי בתנאי. בגלל שהוא שקיבל מרגיש שהוא נתן לי בתנאי והוא פחות מתבייש. אז זה שנתן לו, כמו שנתן לו, הוא צדיק גמור. כי הוא לא רצה לבייש את המקבל. הוא לא בא אמר לו, קח 200, רגע, שנייה, שיעברו אנשים, מה אתם רואים? רואים? אה, הנה, קח. הוא נתן לו את ה-200, מה אמר לו? בתנאי שתברך את הבן שלי שיחיה. ההוא שקיבל אמר, הוא מתנה לי תנאים, יש פה אולטימטום, לא תברך, לא תקבל. קיבלת רק בשביל שתברך. אז הוא מרגיש, לא קיבלתי סתם, קיבלתי בשביל העבודה שלי. אז מגיע לי. אז אם אני אומר לו, בוא תעזור לי רגע להוריד משהו מהאוטו, זה אותו דבר? אמת? נותן לו. יש אדם, יש סיפור כזה, המדרש אומר, היה אחד, שראה אני מרות, שמחפש אוכל בפחים. אמר לו, צדיק, מה קורה איתך? מה נשמע? בסדר, אומר לו, תקשיב רגע, אל תשאל מה קרה לי, אתה רואה את החמור שלי? כן. אני, היד ימין שלי אמר לו, אסור שקר. אבל באותו רגע, לרגע הזה מותר שקר. כתוב, כל האומר שהוא אני ואינו אני, לא ייתם הוא חייב עד שתהיה בחייו עניות. כל האומר שהוא גידל, כל האומר שהוא אילם, הוא לא יכול לדבר, כן? והוא לא אילם, לא ייתם הוא חייב עד שהוא יהיה אילם. כל האומר בני חולה, ואין בנו חולה. לא ייתם הוא חייב עד שלא יהיה בנו חולה. כל ככה ממשיכה הגמרא, אסור לך לשקר להגיד ככה וככה וככה, אחרת יהיה לך ככה וככה וככה, לא יתמו חייך עד שמוצא שפתיך יתקיים. אז זה נאמר, אדם צריך לזהר בפה שלו ביותר. לכן, סייג חוכמה לשתיקה. ברית קרוטה לשפתיים. אז אמר לו, זה בשבילו לבייש מותר. אמר לו, סליחה. כן. באו אליי ב-10 בלילה, שהכל נהיה בדורו. דופקים בדלת, רוצים צדקה. אמרתי להם, ההורים שלי לא בבית, האם אני אתן לתקן את זה? איזה מתוק אתה. איזה מתוק אתה! אתה יודע מה אתה מזכיר לי?
תן, תן לי על הפוקוס, תן, הוא בפוקוס. אני חייב לספר לך משהו, אתה רואה? שיעור תורה, בום, יצא מפה שחוק, זה היה הבן שלו. בוא נספר לך משהו, איך קוראים לך אבא? אה? אליהו. אליהו. אליהו, השם ישמור אותך. אני חייב לספר לך משהו, לא תכננתי. תשמע, יום אחד היה בחור צעיר בן 20, לא מוצא שידוך. רבנים, זה, עמוקה, זה... הגיע לגיל 40, לא מוצא שידוך. הגיע לגיל 50, אין שידוך. הגיע לגיל 60, מתפלל על שידוך. בגיל 70 לא התעייף קושקושון. זה שבגיל 20 היה שוקולד, השתבח שמו לעד, פסק זמן. בגיל 70-80 נהיה שוקולד מקופלת בן פורת יוסף. והוא בגיל 80, אליהו אבא, לא התעייף. בגיל 89, הוא מתפלל פה בארון, אומר, אבא, אני רוצה זיווג. אבא! לא עבר חצי שנה, שנה, בגיל 90, הכיר את בחירת ליבו. בן פורת יוסף הכיר אותה בגיל 90, מה זה מציאת חן? בן פורת יוסף, היה ארבע שיניים קדמיות, שני שערות בפוני, בן פורת יוסף, כיסו ראש מלא, יש ראש, לא היה שיער, לא משנה. מה זה רבי אליהו, בן פורת יוסף, ויום אחד מגיע לרב בוכה לו. אומר לרב, הרב, אל תשאל איך הסתבכתי. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר, עד שמצאתי אותה, אין, זה לא ילך. אומר לו, למה? הוא אומר לו, הורים שלי לא רוצים אותה. ההורים שלי לא מסכימים. זה... זה... וואי, וואי, הלך עליי רגע. לא יודע, לא מתחיל עם זה רגע. לא. לא, איזה חמוד, הוא כפר על המו, אומר לי, אתה יודע, שיהיה בריא, הוא כבר סבא לנינים, אני מעריך. באו אליי, אורי. איזה... מה, עד כדי ככה בן שלך היה עם שמחת חיים שמח אנשים? רגע, אז איפה היינו? עם בצדקה. אז הוא אומר, רגע, לפתוח או לא לפתוח את הדלת? תראה, סוגיה לא קלה. השאלה אם ההורים שלך ערים או ישנים? הם ישנים! אז להעיר אותם אסור זה גזל שינה, אם... אמן, אמן, אמן. רבי אליהו, שתזכה לראות את ההורים שלך קמים בתחיית המתים. עשית לנו שמחה גדולה. אז רגע, רק איפה הייתי? התבלבלתי לגמרי, זהו, יצאתי מפוקוס. אני מצטער. לא, לא, מה זה, אתה יודע, מה עשית לי עכשיו, סימה? אתה יודע כמה זמן שחקתי ככה מול המצלמות? הלאה, כמה... איפה היינו רק, איפה היינו? לא משנה, כבר הבנתם את התשובה נראה לי, נכון? עם היד, עם היד, עם היד. עם החמור. אז אסור לשקר, עכשיו חזר רגע, אסור לשקר. אז אמר לו, ראה אותו מחפש בפחים, אומר למדרש, חיפש אוכל בין גלילי, כאילו באיפה שיש זבל, ואמר לו, בוא רגע צדיק, יש לי פה בחמור, ואני, יש לי בעיה עם היד, כאבים ביד, לא יכול, תעשה לי טובה. אני, תראה מה אמר לו. אני הזמנתי אדם שיפרוק לי את מטעני. אני הבאתי מישהו שיפרוק את החומר, את המטען שיש לי. וקבעתי איתו פה בשעה הזו שיפרוק לי את החומר, כי אני, ידיי אינם חזקות, איני יכול לפרוק. אמר לו, ואיפה אותו אדם? אמר לו, לא הגיע משום מה. אמר לו, ו? אמר לו, וכבר סגרתי איתו שעה ושכר ומקום. וכך התחיל להגיד לו, התחיל להסביר לו, סגרתי איתו 200 שקל, שיקח לי את זה, יעלה לי את זה. אמר לו, ומה, איך אני יכול לעזור לך, אדוני? אני יכול, אני להרים לך. אמר לו, בתנאי שבמקומו תיקח את השכר, מה אתה אומר?
לא, אני אשך את זה בחינם. אמר, לא, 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 אני... היה בדעתי לשלם את המתיים, לא. הוא לא הגיע, קבענו זמן, הוא לא הגיע. אני כבר שעה כאן, חכה לו, הוא לא הגיע, אני חייב שזה יגיע. קח את המתיים האלה בשביל תפרוק לי את זה. הוא לקח את זה, הרים, ראה שזה מה זה קל, עלה למעלה, קומה שנייה, ירד, לקח עוד שתי סקיות, עלה למעלה, אמר לו, קח עם היד שמאל שלו, עשה לו ככה, אמר לו, קח, זה המתיים שלך, תודה רבה, אתה לא יודע, הצלת אותי, איך עזרת לי. אם לא אתה, זה היה נשאר כאן ומתקלקל, בשר מעט לי זוויתי, ולמשפחתי, להכינה, אומרת הגמרא, זה שקיבל את המתיים, הלך, אמר, יאללה, שבוע מחפש עבודה, לא מצאתי. יאללה, כמה התפללתי להשם. אבא, תודה, שלחת לי, אבא, תודה. אומרת הגמרא, למה זה נקרא צדיק גמור? הוא לא נתן לו לרגע להרגיש בושה. הוא לרגע אחד לא נתן לו להרגיש, בוא, אני נותן לך כי אתה מסכן, ראיתי אותך מחפש אוכל. נתן לו להבין, אני נותן לך כי אני צריך שתעבוד. ועל העבודה מגיע לך. זה צדיק גמור. הלאה. מי פה אוהב כבד אווז? ירים את היד. נראה לי יש כאלה שלא מרימים, לא... יש כאלה אוכלים, אומרים, טוב, לא נראה לי שאני ארים, זה לא כל כך קשר למאדרין. עזוב, אני... חבר'ה, כמה סוגי אווזים יש בעולם? 200. אולי שיפודים כבר עליך, לא. כמה סוגי אווזים, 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 לא נילס. כמה סוגי אווזים יש בעולם? טוב, יש ספר שנכתב ברוח הקודש שאותו כתב דוד המלך עליו השלום. הספר הזה נקרא פרקי שירה. שם הוא כותב מה כל בריאה, מה הפסוק השייך לה. אתם יודעים, הוא כותב מה הפסוק של אווז הבר? זה מספר אחד, ויש לו אח, נקרא אווז הבית. אומר דוד המלך, יש שני סוגי אווזים בעולם, תקשיבו טוב טוב, מעלה אדומים. אומר דוד המלך, ואלה שני אחים היו הם. שני אחים. האחד, אווז הבר, איפה הוא גודל, רבי יצחק? במדבר. פה, בחוץ. אווז הבית, איפה הוא גודל? בבית. מה ההבדל? אווז הבר כדי לאכול, אומר תמיד, צועק להשם, הכפירים שואגים לטרף. לבקש מאל אוכלם. אווז הבר כדי לאכול, צריך להתחנן, אבא, תן לי, שלח לי, אבא, אבא, אבא. אווז הבית, זה אח שלו, אבל מפונק. זה קם בבוקר, אבל הבית מת עליו. עושה לו חלומי, טורטיה, מלאווה. כן, אבל הבית חצי ג'חנון. ג'חנון. לא, מאכיל אותו דברים יפים, עושה לו חביתורטי, תירס חם, מבסוט. האווזון הזה, מבסוט. היה עובר שם אווז הבר והיה מתקנה באחיו, אומרת הגמרא, היה מתקנה באחיו. היה אומר, אח שלי, יצא מבטן אמא שלי, אנחנו שני אחים מאותה בטן, איך יכול להיות? איך יכול להיות שזה, קם בבוקר, מפנקים אותו, רואה הבורר, בערב שכולם מפצחים גרעינים עם בירה, שמים לו כוס בירה, קרה, גזים, בן פורת יוסף של כזה, זה מכבי הפועל, זה הביתר. איך יכול להיות שהוא אוכל בכיף ואני כל היום מחפש אוכל? יום אחד הוא אמר, אני חייב לתפוס את אחי על חם, להגיד לו למה אתה זכית ואני לא. אומר את הגמרא, אומר דוד המלך, הלך אווז הבר לאחיו אווז הבית, בא אליו בטרוניה. הלך, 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 הכין את עצמו, היה טעון להגיד לו, וואלה, אין, זה לא אוסול, לא פייר. איפה הצדק? צדק, צדק, תרדוף. אומר את התורה, הגיע לאחיו הביתה ונדעם ברח. למה הוא ראה את אח שלו על המנגל? אבל הבית עשה את אח שלו, כבד אווז. מפה אומרת התורה, ארור מי שבוטח בבני אדם, וברוך מי ששם מבטחו בקדוש ברוך הוא. יש הבדל אחד בין לבטוח בבני אדם להשם. שאתה בוטח בבני אדם, והם עושים איתך טובה, שמעון. שהם אומרים לך, בוא אני אסדר לך, בוא אני אקנה לך, בוא אני אביא לך אח שלי.
אני אפיל לך קשרים, אני אעשה לך קומבינציה. בוא עליי, בוא אחי, בוא אח שלי. כל מה שהוא עושה זה כדי בסוף לעשות עליך מנגל. אבל שאתה נסמך על הקדוש ברוך הוא ואין לך קשרים, קשה לך להשיג אוכל, קשה לך לחיות, אבל אתה תחיה עד 120. זה הבדל בין בוטח באנשים שהם עושים לך טובה בסוף כדי לגמור אותך, לבין בוטח בהשם שאתה בוטח בו, גם אם קשה לך אתה תחיה עד הסוף, תחיה. הבוטח בקדוש ברוך הוא, חסד. הלאה. וואי וואי וואי, אנחנו קצת עולים, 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 עולים. חבר'ה, אני אתן לכם חידוש, ממתק. אבל זה קצת צריך לצאת פה לאיזה מסע, מסע קטן. אז בואו נתחיל במסע הזה. אני אתחיל מהמסע הזה, קהל קדוש. באיזה יום עושים ברית מילה? שמיני. איזה? שמיני. שמיני? למה? חבר'ה, מי שראה את השיעור שלה לחידוש הזה, והוא ידבר עכשיו בתשובה, הוא ייתן תשובה מהשיעור שלי שהוא ראה, הוא מלשין. למה עושים ברית מילה ביום השמיני? איזה חידוש, הבן שלך עכשיו רוקד מהחידוש. נכון, שיעבור שבת. אבל למה בשמיני? אז היית עושה בת שיעי, לא עובר שבת, אבא? גם שיעי זה מספר יפה. תשע זה אמת. הקדוש ברוך הוא חותמו, אמת. היית עושה בת שיעי, למה שמיני? מה, לקדוש ברוך הוא יש בעיה לעשות בשמיני, בת שיעי? למה בשמיני? מעל הטבע. קהל קדוש, למה עושים ברית ביום השמיני? טוב, קצת ניסה, קצת נטייל ביחד במסע הזה. קהל קדוש, ארבעה בעולם נחשבים כמתים, ושלושה חייהם אינם חיים. הלאה, בוא נחזור לארבעה. מי מהארבעה? אני, אמרה פה האמא הגברת. אני עיוור. עיוור, סומה, כן, עיוור. מצורע, חסוך בנים. בסדר? מחלוקת על החסוך בנים, אם זה נולדו לו ומתו, או שלא נולדו אף פעם. בסדר? ארבעה חייהם, ארבעה נחשובים כמת. למה? המכנה המשותף של הארבעה האלה, זה שאני, אף אחד לא רוצה בקרבתו. בסדר? מצורע, אף אחד לא רוצה להתקרב אליו, בסדר? עיוור, הוא לבד בחושך, הוא מרגיש לבד, וחסוך בנים, בסוף בבית, לבד בלי ילדים, זה לבד בחיים. אבל יש שלושה שחייהם אינם חיים, והם? אני אתן לכם רק אחד שלא נאריך יותר מדי. הלומד תורה, שונה תלמודו ונשתכחה, ממנו. חס ושלום, עכשיו למדתי בבוקר שיעור תורה. באתי יום פה בערב, עמלתי כל כך קשה, אני עובד יותר, אני בתור אחד שהייתי קבלן בניין, והייתי קצת מתעסק בהרבה הרבה דברים. אני אומר לכם שללמוד תורה 8 שעות, 7 שעות, אפילו שעתיים, יותר קשה מלעבוד בשמש 12 שעות, תאמינו לי. זו עבודה מאוד קשה. זה לא רק שאתה לומד, אתה גם הולך ללמד, אתה צריך לקחת ללכות תוכן, להביא שיעור, לערוך אותו נכון. זה עבודה קשה. אבל אתה נראה רענן כאילו שלא מתעוררת. האמת, איך שראיתי אותך, נהיה לי אור בפנים, רבי אליהו גפרה עליך. אתה איש מיוחד, אה? וואו. אז אני נראה רענן, אתה אומר. ברוך השם. ולרגע חשתי שאני עייף, עכשיו הערת אותי עוד יותר. טוב, אז מי שלומד תורה ושוכח, חייו אינם חיים. תחשבו, אתם יודעים דרך אגב מה ההבדל בין לומד תורה ללומד פיזיקה? ביולוגיה? לא, הם לומדים תוכן שכל החיים למדים. אין חידושים. תורה כל הזמן לומדים ומתחדשים ומתחדשים וזה לא נגמר. אבא שלי מורה לחשמל. הוא מלמד את אותם הספרים, את אותו התוכן, כבר 40 שנה במבואות ים מכמורת. כן, מדי פעם אולי הוא מתעסק בחומרה חדשה, אבל זה כל שנה באים לו כיתות ת', י', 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 ב', ואחר כך הנדסאים, תוך חומר. אם אני למד כל יום מול המצלמות או בכלל כל יום אותו חומר, אתם אחרי פעמיים יותר לא תשתמשו בחומר שלי, ויש לי חומר טוב, בן פורת יוסף. התורה היא תמיד משהו שרוצים, תחדש לי, חדש ימינו כקדם. הלאה, למה אני אומר את זה? אם אני הייתי בא לשיעור היום ושוכח את מה שלמדתי, הייתי מתבייש מולכם, הייתי מגמגם, לא אני מה להגיד. תראו כמה אתם פה, מאות אנשים. בן פורת יוסף, תארו לכם, אני הייתי מתבייש.
אז חייהם אינם חיים. בסדר, זה היה חלק מהמסע לתשובה, למה ביום השמיני. לוקח אתכם לעוד מסע קטן וחוזרים לתשובה. ילד במאי אמו, מה קורה לו בבטן 9 חודשים? כן? מלמדים אותו בתורה. באמא שלך, מי? גודל. איזה מתוק אתה. צומחים לו עיניים, הרב. יש את הבר שמולה. טוב, 9 חודשים. הוא בר במאי אמו, לומד תורה עם מלאך כשנר דלוק מעל ראשו. למה נר דלוק מעל ראשו? ראיתי, הבאתי פעם שיעור ארוך של 40 שעה וחצי. ארוך ארוך על אותו מלאך, מי זה המלאך, מי מלמד אותו תורה. למה נר דלוק מעל ראשו? מה הוא מלמד אותו? מה? הבאתי שיעור ארוך, לא, לא להיום, לא להרחיב בזה. אבל נר דלוק מעל ראשו, כי תורה גם בחושך מאירה אור. עכשיו, מה קורה רגע לפני שהילד יוצא לעולם? מה עושה לו המלאך? נותן לו מכה בין השפה העליונה לאף, נכון? איך אני יכול לדעת שבאמת המכה הזאת קרתה? הלכה למעשה. אני לא רואה את התינוק יצא. לא, הלכה למעשה, למה נותן לו את המכה? להשכיח את התורה שלו. איך אני יודע הלכה למעשה שהילד עכשיו הולך לצאת לעולם והשתכחה תורתו? לא, הוא בתוך הבטן. הוא נותן לו מכה, לא שהוא ביציאה. נותן לו מכה לפני היציאה. מכין אותו, כשראשו הפוך כבר, נותן לו את המכה. שמתם לב, אתם לא כפרה עליכם, אוי ואבוי אם זה אתם. הם, נשים, לפני שאתן יולדות, יש דבר שנקרא ירידת מים. ירידת מים, מה הכוונה שלה? שירדו המים מהמקום של האימא. עכשיו תגידו לי, מים למה נמשל בעולם? תורה. מה קרה עכשיו בבטן? נתן לו המלאך. נשתכחה ממנו. מה קרה שנשתכחה? המים ירדו. נפלו המים. מה קרה לילד שנשתכחה תורתו שהוא יצא לעולם? חיים או לא חיים? חיים, באמא שלכם כל המסע הזה לפח? מה אמרנו? למד תורה ונשתכחה, חייב מה? חשוב כמו? זה למה עושים ברית ביום השמיני. לא הבנתם. כי שהוא למד תורה 9 חודשים ונשתכחה ממנו, שהוא יצא לעולם, כולם שמחים, הוא עצוב. הוא עצוב כאילו הוא מת. ואז הוא יושב 7 ימים על התורה שהוא שכח, ואז ביום השמיני חוגגים לו. איזה חידוש זה. הוא בשבעה שלו, הוא לא יכול לחגוג. הוא שכח תורה, איך אפשר לחגוג בשבעה ימים? אחרי שהוא יצא מהשבעה, עושים לו ביום השמיני חגיגה. דוחים, אבל כל העניין פה שבגלל שנשתכחה תורתו, אין מצב לעשות חגיגה בשבעה ימים הראשונים. הבנת צדיק שלי? הלאה, אהבתם? תספרו לחברים, לא אהבתם, תשאירו לעצמכם. הלאה, חבר'ה, אני הייתי בשיעור באיזה מקום, החזקתי שתי כוסות. אמרתי, רבותיי, יש לי פה שתי צלחות, אז מישהי אמרה, יואו, לא שם לב שזה כוסות ולא צלחות. ואני כזה, לא, היא מפגרת, הכוונה מטאפורה. לא, לא אמרתי לה מפגרת. לא משנה. בן פורד יסב על הציפורן 60 סנטים, לא משנה. חבר'ה, תארו לעצמכם ששתי הידיים שלי הם שתי צלחות, בסדר? הלאה. עכשיו, החידוש הזה קשור לדורנו, ואת החידוש הזה מביא רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, באוצר היראה, ויש לזה עוד כמה מקורות, זה קשור לדורנו. רמזתי לכם כבר הכל, בואו נראה אתכם מחדשים איתי את החידוש. יש לי פה כפר עליך שתי צלחות, כוסות. חבר'ה, מי שיודע את התשובה מהשיעורים שלי, אני אומר לכם, מתלונן סדרתי אם הוא עונה על זה. הלאה. בצד ימין יש לי מאכל מותר לאכילה. בצד שמאל בצלחת הזו, בנפרד ממנה יש לי מאכל אסור לאכילה. לא אמרתי.
אליהו כפרה עליך, אמרתי אסור לאכילה. אין, אתם בלי קליטה, לא יעזור, רגע. לקחתי את... את שני המאכלים האלה, מה, אני לא יודע, עד כדי כך היה שמח, לא יודע מה הולך ביום. לקחתי את שני המאכלים האלה לצלחת השלישית. שמתי אותם ביחד, הם התערבבו. לאחר שהתערבבו, החזרתי את מאכל בצלחת א' שהיה מותר, לצלחת שלו, והוא הפך להיות אסור. החזרתי את המאכל שהיה בצלחת הזו לצלחת א' שהיה אסור, והפך להיות מותר. מה עם שני המאכלים? דבש ומה? דבש, דבש ומה? דבש ודבורה. חבר'ה, אני שוב חוזר, רגע, רגע, את אמר דבש. שוב אני חוזר. בצד ימין היה מאכל מותר, שאחרי הערבוב עם צד שמאל שהיה אסור, נהיה אסור, ומה שהיה אסור נהיה מותר. אם לא הבנתם, בעיה שלכם. חלב ובשר? שמעתם את התשובה? חלב ובשר, לא נכון. אתה רוצה להגיד לי שיש חלב בטעם אנטריקוט כפרה עליך? מהיום חידוש בעל הזה. חלב פרגית. הלאה, מה? תפוח במה? יפה, זה בראש השנה כפרה, הלאה. רבי אליהו, אם לא תגיד, לא יצאנו די חובה כפרה עליך. אם עשית את זה, אתה מלצר גרוע. חשבתי שהוא יגיד, איך אני יודע, אבא ואמא שלי ישנים. איזה מתוק אתה, השם ישמור אותך. מגיע לו, מגיע לו כפיים, הוא אסף את השיעור הזה. אני אומר, לאכול אותי כמו קלחי קרס. חבר'ה, אני חייב תשובה, אנחנו סתם מזבזים את הזמן, חבל. אנחנו פה 45 דקות עברנו אותם כמו שנייה. אל תגיד ככה. אין ייאוש. נשים יקרות, אתן צריכות לדעת, אתן נמצאות במטבח. היום בעצם זה כבר גברים. מה אתן אומרות? בוודאי. בצד ימין היה מאכל שמותר לאכילה. מותר, לוקחים אותו אוכלים. מברכים כמובן. בצד שמאל היה מאכל שאסור לאכילה. אחרי שלקחנו את שני המאכלים והרבבנו אותם, הפרדנו אותם בחזרה. החזרנו את המאכלים אחרי הרבוב לצלחות שלהם. מה שהיה מותר הפך להיות אסור. מה שהיה אסור הפך להיות מותר. עובדתית אני אומר לך שאחד מותר ואחד אסור. טוב חייך, תאב להתפלפל כפרה עליך את ה... הלאה! נשים, הזדמנות אחרונה. כמה רמזים אפשר? התחלת לי פה עם ההכשרים היום. לא, אבל אני לא רוצה ללמוד יותר מדי, אתם תדעו. נשים, גברים, רבותיי, מה, בחיים שלכם לא... לא, לא היה כזה זה, מה? אתה אומר, מה זה? חבר'ה, כדי לא להאריך את הזמן סתם ככה, לבזבז אותו, כי יש לי עוד כמה חידושים. רמז? איך? זה הוא יודע. חבר'ה, בצד ימין, בצד ימין, המאכל שהיה מותר היה מלח. בצד שמאל היה בשר אחרי שחיטה. שערבבנו אותם, המלח ספג את הדם והפך להיות אסור. הבשר היא בית הדם והפך להיות כשר ומותר. רגע, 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 רגע. למה אמרתי שהחידוש הזה שייך לדור הזה? עכשיו אני פונה לרבי אליהו, ואם יש פה עוד מישהו מעל גיל 60, ירים את היד בגברים. 60. 59 גם אוכל. הלאה, נשים מעל גיל 60 יש? סליחה. הם מתביישות. מתחת לגיל 60, אל תענו, כי אני רוצה מישהי עם ניסיון חיים. ו-60-70 זה כבר ניסיון, בסדר, גברים? באמת, תגידו את האמת כמו שהיא, אני אקבל אותה, גם אם
זו לא דעת תורה, אני אקבל כי זו דעתכם, מותר לכם, אבל זו דעת תורה. ואני שואל אתכם ואתכן, אנשים מעל גיל 60, האם זה נכון שבדור שבא בו משיח, שזה דור שלנו, כי לקודמים לא היה משיח, לא הגיע משיח, האם זה נכון שהדור הזה, וככה אני קורא מהספר, בסדר? דור שבא בו משיח, בחייה רבה וצרות רבות, ומתעצמות וכאב וייסורים אינם פוסקים. וככה ככתוב, כחבלי לידה, כחבלי משיח. וככל שמתארך הזמן עד בו, ככה בחייה גודלת והייסורים גודלים והצרות מתרבות. ועד אותו רגע, שכמו שאמרנו, חבלי לידה, כחבלי משיח. הדור הזה הוא הרבה בדמעות, כן או לא? אמרתי רק בני 60 חיים שלי. בדור הזה יש יותר דמעות מדורות קודמים בפי מיליון? אין מה להשוות. רבי אליהו מה אומר? חבר'ה, אמרתם כן. רגע. שאלה שנייה. האם בדור הזה יש איכסה, פחות מוסר, פחות ערכים, חוצבה, אבונות? הכל, נכון? בדור שלכם שרבי אליהו היה ילד, לא הרמנו עיניים על מבוגר. לא העזנו להתחצף לגדול מאיתנו ביום. הרמנו שקיות לסקנות, היום מרביצים לסקנים. אנחנו, אבא שלי היה מעשן, אבא שלו היה עובר, הוא היה או סוגר את הסיגריה דלוקה ביד או בולע בפה. היום תראה איזה דור, אבא ובן מעשנים ביחד. גרס. הבן נושא חצים, האבא מכין לו עיגולים. דור מאפן לגמרי. זאת אומרת, בדור שלכם, שאתם בני 60-70, בדור שלכם האבונות היו מעטות, היסורים גם היו מעטים. בדור שלכם עשתם פחות צרות, בכיתם גם פחות יסורים. זאת אומרת, בדור הזה, אתם אומרים לבד, הבני 60 פלוס, שיש הרבה בכי, ויש גם הרבה עבירות, הרבה חטאים. אומר רבי נחמן, למה יש הרבה דמעות? כי היו הרבה חטאים. הדור הזה יש בו הרבה בחייה, כי יש בו הרבה חטאים. איך עושים חטאים? עם הבשר, עם הגוף. מה עושה הקדוש ברוך הוא להמתיק לנו את החטאים? מוריד לנו מלח, דמעות מהעיניים, המלוכות. זה החידוש. למה יש בדור הזה הרבה דמעות? דמעות מלוכות. מה עושה המלח שהוא יורד? הוא מכשיר את הבשר שלא היה כשר. רבותיי, אני מרגיש שסיימתי את צליל מיתר בקיסריה, באמא. איזה תענוג אתם. אז כדאי לנקות, הרב, כדאי לנקות. לאלה שחטאו, רבי אליהו. על אלה אני בוכיה. חבר'ה, איזה שיעור היה לי איתכם, אימאלה. חידוש אחרון לפני שאני יוצא, נראה לי לא לי הרבה אחרון, אבל כל כך בא לי להישאר אותי פה, נראה לי שאני נשאר. הלאה, איזה חג הולך להיות בקרוב? פסח. השם פסח עליך בחג הזה, לא הבנתי. חבר'ה, פורים, כל המצוות באיזה עוד מתחילות? באיזה עוד מתחילים אותי המצוות? הלאה, משלוח. רבותיי, מנות, לא... היום יש הרבה משלוחי מנות, לא רק בפורים. נכון, מחצית השקל, משלוח מנות, משתה, מגילה, מתנות לאביונים, הכל במם. תודה רבה. איזה מכל המצוות האלה, איזה מצווה היא המצווה שיכולה להציל אנשים ממוות? איפה הצדקה קיימת? לאביון זה לאחד שהיה עשיר ונפל. אבל איזה מצווה אתה עושה בפורים, מהממים, שבזה אתה יכול להציל את הנפשות של עם ישראל? מה יותר גדול, רופא גוף או רופא נפש? למה? כי רבי נחמן אומר שכל בעיות הגוף באים מהנפש. זאת אומרת, גוף זה זמני גם ככה, נפש זה כאן ואחרי זה, כן, הנפש אשר עשו וכו', והנפש אשר יורדת לאחר וזה וזה וזה. זאת אומרת, הנפש. איך עושים מצוות צדקה עם הנפש? זכר למחצית. למי נותנים מחצית השקל? למקומות שעושים זיכוי הרבים, כן, וכו' וכו' וכו'. זה בעצם המצווה הכי חשובה, והיא נקראת צדקה, תציל, ממוות. ואני פה שואל שאלה אתכם.
אז היית אומר חצי שקל. או היית אומר חצי השקל. היית אומר שקל. למה מחצית השקל? למה השתמשת במילה מחצית? אז רבותינו אומרים מחצית, כי כשאתה נותן משלך, אתה משלים לעצמך את החצי שחסר לך. אז היית כותב חצי? לא. אומרת התורה מחצית, כדי להוכיח לך שאתה עושה זיכוי הרבים, ואתה מזכה אנשים, ואתה מזמין רבנים לשיעור תורה, ואתה עושה להחזיר אנשים בתשובה ולקרב לבבות, המחצית שלך זו הצדקה הכי חשובה בעולם, והיא תציל אותך ממוות. איך אני יודע? מחצית. איזה אותיות זה מחצית מהר? מם, ח', צדיק, י', ת'. באיזה אות יש פה את המילה צדקה? צדיק, צדקה. רגע, רגע, צדקה. איזה אותיות קרובות לצדקה? ח', י', חי. איזה אותיות שהתרחקו מהצדקה נשאר? מם, ת', מת. זה צדקה תציל ממוות. היום יש אוזני סינואר, השתבח שם הולד. שם ייקח אותו. שיעור חם, תרתי משמע, בן פורת יוסף. תודה כפרה עליך, תודה. ראית, הוא אמר לי, זה כמו סוחט ביומי, ואיתך נייר, שתמש בו. הלאה. חידוש אחרון, אחרון חביב. אחרון, אחרון חביב. הלאה. מה המידה הכי שנואה אצל הקדוש ברוך הוא? גאווה. טוב, אני אגיד לכם משהו. אני אגיד לכם משהו, יש הרבה מידות. גאווה שנואה, כפיות טובה שנואה, שקרן שנואה, וכו' וכו' וכו'. קמצן שנואה, אז פנים וכו' ואכזרי. חבר'ה, אני חייב להגיד לכם משהו. אל תתגאו בחיים על אף אחד. בחיים לא. אל תתגאו על אנשים. אל תיפלו בגאווה, אפילו לא בלב, לחשוב שאני טוב ממנו. אני מדבר יפה ממנו, אני חזק ממנו, בחיים לא. כי כל גאוותן שהוא גאווה בו, בסוף ייפול. אפילו במילה גאווה כתוב את הסוף של המתגאה. פעם כתבתם את המילה גאווה? תודה, חבר'ה. תמיד המלך אמר את זה. אל תגאוי גאווה, ליד רשעים. אמת, אמת, אמת. כתבתם את המילה גאווה פעם? בוא נכתוב אותה ביחד. אבל בוא נשאיר לה גם מקום למטה. זה אומר, בוא נכתוב אותה בלמעלה. ג' א' ו' א'. ככה כותבים גאווה. עכשיו בוא נראה את הסוף של הגאווה, הרי הוא מתגאה, הוא למעלה. הוא מתגאה על כולם. בואו תראו מה הסוף שלו למטה. בוא ניקח את האות ג' וניקח את האות ג' ונכתוב אותה כמילה. את האות ג' כמילה. ג' מה האות האחרונה? למד. א', מה האות האחרונה? פ', ו', מה האות האחרונה? ו', ה', מה האות האחרונה? י', אותיות, איפול. גאווה, למד, פ', ו', י', אותיות איפול. הגאוותן תמיד נופל. אל תתגאה על אף אחד, כי אתה בסוף תיפול. בסדר? הלאה, עוד חידוש קטן. כיף לי איתכם. גם אני. נתגעגע לך, רבי אליהו. אתה לא יודע כמה תהיה חסר לי בצד ימין של השיעורים שלי מהיום. אני קורא עליך גם הרבה. כן, תודה, מותק. אחרון, אחרון, חביב. הלאה. וואי, איזה חידוש, אימאלי. אימאלי, אני אומר לכם אותו, אני מתרגש. כן. אתה עולה על מבריק, קאנם, X3. תפילת חנה בבוקר, אומרת חנה הקדושה, ועלץ ליבי בהשם. הרב עובדיה ברטנור אומר, מה זה ועלץ? לשון ליצנות. מה, עלץ ליבך בהשם? לא יכול להיות. סוד גדול בתורה. מה זה ועלץ ליבי בהשם? איזה אותיות זה עלץ? חנה על מה התפללה? בן שמה יהיה? אומרת, אלץ.
על צדיק. אני התפללתי על צדיק, בלב שלי היה שיהיה צדיק אליך השם. אבל לא רק לזה התכוונתי, אבא, אני מאמינה שגם אם אני עקרה, והרופאים אמרו לי אין לך ילדים ולא יהיו לך ילדים. אבא, ספר לך איך אני מאמינה ובזכות מי? אלץ! בזכות שלושת האותיות האלה. מה היא רוצה? אומרת חנה אמנו לקדוש ברוך הוא, אבא, יום אחד ישבה סבתא שלי, קוראים לה שרה, היום קוראים להם שרית. ואותה שרה בגיל 60 אמרה, אני יודעת שיהיו לי ילדים. ואז בגיל 70 אני יודעת שיהיו לי ילדים. ובגיל 80 היא מגיעה לי, יהיה לי והשם ייתן לי. ושכולם צחקו עליה, אומר המדרש, בגיל 90, סבתא, ילדה ילד. היה לה בעל, לא קראו לו אבי, גם לא אברהימיק, קראו לו אברהם. והוא שאמרו לו שבגיל 80, איפה אתה כבר לא עזר? אתה כבר עזר בלם. ובגיל 100 נולד לו ילד. אומרת חנה, אני מאמינה שיהיה לי צדיק שמואל, כמו שהאמין שרה והאמין אברהם. וזה כתוב באלץ, שאלץ זה אותיות עין למד צדיק, עין ולמד בגימטריה זה 100 של אברהם, וצדיק זה 90 של שרה. זה כיף לשמוע את זה. אני קם מפה, הדבר שם שעושה זה לחבק אותך. חבר'ה! איזה כיף. אתה רואה כמה יצרה היה לשיעור הזה ותראה בסוף, אתה מבין? בלי רמקול, בלי מיקרופון. תראה, אין פה, השתבח שמו לאט. תודה רבה לכולכם, תודה רבה רבה רבה. חבר'ה, אני לא סיימתי. לא בא לי לסיים. למרות שאני קצת חייב, אבל אני רוצה, לפני שאני יוצא, להגיד לכם מהלב שלי כהכרת הטוב, תודה שהזמנתם אותי, תודה שהגעתם לשיעור שלי, תודה ששמעתם אותי, ותודה ששימחתם אותי מאוד מאוד מאוד. אני יכול להיות בימים לפעמים לא פשוטים, אני יכול להיות בימים לפעמים קצת כואבים, בימים שאיך אמרתי לשמעון, אני עובר כאלה ימים לא פשוטים, אמרתי לו, ואין בשורה טובה אחת שאני שומע. כל יום אני שומע על עוד הורים שקוברים ילדים, ואני הולך לבתי אבלים של עוד הורים קברו ילדים. וכל יום אני שומע על צרות צרורות אי אפשר להכיל את זה יותר. ופתאום אתה נכנס לשיעור הזה, והקדוש ברוך הוא מאיר אותך, הקדוש ברוך הוא מאיר לך, ותראו עם איזה אור אני יוצא מכאן, אני מאמין שגם אתם כמוני, עם כזו שמחה בנפש, וזה בעצם הנר שדלוק בבטן של העובר. אפילו בחושך, שאין מזלג, אין אוויר, אתה הפוך. אתה לא יכול לאכול בכוחות עצמך, אתה לא יכול לשתות בכוחות עצמך, אתה כנגד הטבע, אתה הפוך חודשים. אין לך חמצן, אין לך אור, יש לך תורה, והתורה זה אור גדול. התורה היא תמיד אור גדול, שתמיד נשמח בה. כל קהל, כל הקהל, המאות אנשים פה במלא דומים, בבקשה מכם. מי שאוהב את השיעורים שלי, מי שרוצה להגיע תמיד לשיעורים שלי, או לפחות לדעת מתי אני מגיע למקום שהוא גר בו, מעלה דומים, ירושלים, בסרט ציון, לא יודע מאיפה באתם, פשוט תוציאו לשנייה אחת את הטלפון. אני נותן לכם מספר טלפון, אתם פשוט צריכים לשמור אותו באנשי קשר, ואחרי שאמרתם לשלוח הודעה עם שתי מילים, צרפו אותי, את השם שלכם ועיר. וכל פעם שאגיע לירושלים, לאזור ירושלים, ברדיו של 10 קילומטר, שזה כולל את מעלה אדומים, בסרט ציון, פסגת זאב, גבעת זאב, כל המקומות הקשורים לעיר הקודש, אתם תדעו יום לפני שאני מגיע בפלייר, לא ישגעו אתכם, זה לא קבוצות, זה לא שיגונות, זה פשוט עדכון שהגעתי לעיר שאתם גרים בה. אם אתם רוצים להגיע, אני אשמח. השיעורים שלי תמיד הם שונים זה מזה, ברוך השם, לכן אני יושב ולומד כל בוקר. אז מי שרוצה, יוציא רגע טלפון, במספר הזה גם אפשר להזמין שיעורי תורה. מי שרוצה, הודעה בוואטסאפ. אז אתה יכול שם לברר את הכל. זה טלפון מרכזי שלנו לכל העדכונים. ירושלים, תל אביב. אפשר לרשום עד 20 ערים, התוכנה קולטת 20 ערים, עד 20.
אין אחד שהגיע ל-20, יש לנו אחד שרשם 7 או 8 ערים. אבל מותר, אפשר עד 20 ערים, בסדר? זו תוכנה שעובדת על גוגל מפס. סגור. אבל חשוב, חשוב, בסדר? המספר לשמירה ולשליחת הודעה זה 050. 050, כן? 63. 222. 63. אני חוזר, 050-63-222, 63-222. אני חוזר, 050-63-222, כן, 222-63. שם גם להתעדכן, שם גם אפשר להזמין שיעור לכל מטרה, לעילוי נשמת, להקדשות, לרפואת, לכל מה שאתם חפץ טיפכם, אתם יכולים להזמין שם שיעור. דבר נוסף ואחרון, מעלה אדומים, השיעור הזה בעזרת השם אמור לעלות מוצאי שבת, מי שעכשיו צופה בשידור הזה, אז בעזרת השם זה מוצאי שבת שלו כנראה, או יום ראשון, תלוי באורך שלנו. אני מבקש מכולכם, ואני אומר את זה קבל עם ועדה מול המצלמות כאן, אני מעודי מימיי, וכל מי שמכיר אותי יודע ואני גאה בזה, מעולם אין לי דמי כניסה, אני לא מתיר דמי כניסה בשיעורים שלי. התורה שלנו היא לא סחר מחר, היא לא סחר ומסחר ומחירות וקמאות. אני אנטי, אני בזד הזה, מי שעושה את זה יבוסם לו, לא אומר עליו מילה אחת, לא שופט אותו, אולי הוא צריך, בסדר, דן אותו לכף זכות. אני לא עושה את זה, אף פעם, לא עשיתי ולא אעשה לעולם. הדבר היחיד שמחזיק את הארגון הזה, וזה צלמים, 4 צלמים, אורחים, אנשי לייב, דלקים, כבישי 6, בלי, טסטים, ביטוחים של הארגון, משרד, גרפיקה, כל ההוצאות שאתם רואים זה עשרות אלפים, כמעט מאות אלפים בשנה, עשרות אלפים בחודש. את כל זה עוזרים לנו האנשים הטובים שמזמינים את השיעורים שלנו. בזה שמזמינים אותנו, אני סוגר את הוצאות הערב ואת הוצאות הארגון גם יחד, חודש בחודשו, שורד בקושי, אבל תודה להשם שורד. ופה המקום להגיד תודה רבה לכל מזמיני השיעורים של הארגון, שאנחנו בעשר שנים עומדים על אלפי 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 שיעורים מצולמים, ועוד אלפי לא מצולמים. מהמקום הזה אני רוצה להגיד תודה רבה. קהל קדוש, בחצי שנה האחרונה, פעמיים בחיים שלי ביקשתי עזרה מהקהל. והנה אני מצולם, אני לא מתבייש. פעמיים ביקשתי וזה פעמיים לא בשבילי. פעם אחת לחתן קלה, פעם שנייה לחיילים. אני ידוע כי אוהב חיילים. אצלי מי שלא אוהב את החיילים, הוא לא אוהב אותי, אני לא אוהב אותו. אני לא אוהב מי שלא אוהב חיילים. אצלי חיילים זה קודש קודשים. ומי שלא מקבל את זה, אין לו מה לשמוע אותי. הוא כפוי טובה, כפוי טובה לא במחיצתי. חיילים זה קודש קודשים אצלי. מי שעוקב אחרי 10 שנים יודע. דעתי מאוד קיצונית בדבר הזה. אצלנו זה עד, אצלי זה עד החיילים. קודש קודשים. אנחנו כאן בזכותם. אז במלחמה הזאת העזתי וביקשתי מהציבור עזרה לקנות לחיילים ציציות, וברוך השם חילקנו אלפים על אלפים על אלפים. גם פה מי שחייל משרת, בואו אליי לאוטו, יש לי ציצית בצבע שחור, בצבע לבן, בצבע חקי, דרייפיט, ירוק, בצבע זית, מה שאתם רוצים חינם, לא ממני. מתנת מי שתרם לארגון למען החיילים. ודבר שני, העזתי וביקשתי לחתן קלה, כי לי קשה לשמוע, ואני יודע כמה זה קשה לחתן ילדים. חיתנתי את שני הילדים שלי בשנה וחצי האחרונים, וזה לא קל לחתן ילדים. זה הוצאות וכספים שאתה, במיוחד אני, שאין לי מאיפה להביא, שקשה להביא את זה. אם לא אנשים טובים, לא הייתי מחתן את הילדים, לא הייתי יכול לחתן. הקדוש ברוך הוא שלך. אני יודע שזה לא קל. ב-18 במרץ מתחתנת ילדה שהיא מאוד מאוד יקרה לי, מאוד חשובה לי, מאוד קרובה אלינו. ילדה יתומה, שמגיל 9 בלי אמא, מגיל 12 אבא שנטש אותם. מתחתנת עם בחור שגדל רק עם אמא, שאבא גם בגיל קטן עזב אותו. אין להם שקל אחד לחתונה. אנחנו בשיניים. אני כבר כמה חודשים אוסף שקל שקל, 50, 100, 200. זה נתן את זה, זה נתן את זה. נשאר לי 3 שבועות, פחות אפילו, 2.5 שבועות. אני בחיים שלי לא ביקשתי ולא אבקש, אני מוקלט.
אבל אם יש מטרה טובה, כמו אישה נזקקת, שאין לה לבית ספר של הבן שלה, אני אהיה שליח נאמן, אני לא מתבייש. לעצמי, אני מתבייש. לאחרים, אני לא מתבייש. אני מבקש ממי שיכול לעזור לחתן קלה. אתם לא יודעים מה זה לעזור לחתן קלה. זה לא כל אחד שנשמע, רבי אליהו, חמישה קולות של שמחה הוא שומע. מי שיכול לעזור לחתן קלה, ויכול בבקשה להעביר פה לצלם, יכול להעביר לצלם כמה שאתם יכולים, תבוא עליכם הברכה, זה יעזור, אין לכם מושג כמה. מי שרוצה להעביר בביט, אני יכול לתת לכם ביט, רק בבקשה, בסיבת העברה של הביט, שלא יהיה גזל, תרשמו חתונה, או מזל טוב, או משהו שקשור לחתונה, בסדר? אז מי שרוצה מספר של ביט, מישהו פה רוצה מספר של ביט? אז תרשמו. המספר של הביט 053. מספר לביט 053. 4 פעמים 4. 584. חשוב לי לרשום שזה לחתן קלה, לחתונה, מזל טוב, משהו שקשור לזה, שלא יהיה בלבול. בסדר? מאוד חשוב לי שלא יהיה חשלום גזל. שוב אני חוזר, מספר של ביט 053. 44-44-584. מי שרוצה במזומן לחתן קלה פה, מי שרוצה לקנות פריט לחתן קלה, יש כמה פריטים בארבע עיניים יבוא אליי, יש כמה פריטים ספציפיים שחסרים, אני יכול לומר לכם מה חסר להם כפריט, מה חסר להם כדבר מסוים, אם תרצו אתן לכם טלפון גם של החתן, גם של הקלה, אם זה נשים אתן לכם של הקלה, אם זה גברים של החתן, תבררו איתם מה חסר להם באהבה, אני אתן לכם מספר טלפון בארבע עיניים, לא מול המצלמות, באהבה גדולה. ואני מודה לכם על הלב הטוב שלכם, שלא מעלים אוזן ולא סוגר עין, ולא משיב את היד ריקם למי שצריך באמת, ואני אחראי לזה. אם זה לא היה ככה, לא הייתי מעז לפתוח את הפה שלי, במיוחד שאני לא פותח את הפה לבקש אף פעם. ותאמינו לי, הנה הבן שלי הגדול פה, היו לי ימים שלא היה לי 100 שקל לשבת. ובחיים שלי לא היסתי לבקש מאף אחד כלום. בחיים, יש לי כבוד עצמי, ואני גאה בתורה הנקייה והתאורה שלי. ואם אני מבקש וביקשתי, זה בשביל אלה שצריכים באמת. כי אני יודע, אם אני אעזור לאחר, השם ישלח לי מי שיעזור לי. הוא לא נשאר חייב. אז קהל קדוש מעלה אדומים, עמית בן אילה, שהשיעור הזה כולו לעילוי נשמתו, שוודאי לי, שהוא היה כאן, צחק כאן, שמח כאן, כמו שהיה שמח ושמח בחייו. אני אוהב אתכם. תודה ששמעתם אותי. כפרה עליכם, תודה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.